פרצה שריפה, שרפו, זה לא פרצה שריפה, מישהו גרם שריפה, הציתו ונשרף ארון הקודש עם ספרי התורה שבפנים. הם נאלצו לחדש את כל בית הכנסת וביקשו מקהילות השכנות ספרי תורה, כי לא היה להם. הספרי התורה שישנם כאן עכשיו הגיעו מקהילות אחרות. ומי הם חושבים שזה? The synagogue has 800 seats, but we don't have 800 members. We only have about 150 members. How much do you pay us for to stay? Would you offer him some money so he can stay? Can you tempt him to stay? I can't do that. on Shabbat, we get about 35 people. The only time the synagogue is full is on Rosh Hashanah, Yom Kippur, or when people like you come. The calendar Jews, the 3 days Jews. אם כן, יש במבנה הזה 800 מקומות, אבל אין 800 חברים בקהילה, יש להם בערך 150. בשבת מגיעים כאן כ-35 אנשים. הזמן היחידי שבית הכנסת מתמלא זה בראש השנה וביום כיפור, מה שקוראים יהודי לוח השנה, יהודים של 3 ימים בשנה, כן? אז הם באים בחגים, הם באים לבית הכנסת.